הזוהר הקדוש, דף היומי, אנחנו לומדים היום, בעזרת השם, עמודים רש י"ט, רש כ', ואנחנו נמצאים באות רש נ"ו, ואנחנו מתחילים היום מאמר חדש בעזרת השם, מאמר ונהר יוצא מעדן. זה מאמר שני של נהר יוצא מעדן, שבו מחדש לנו פה רבי שמעון בר יוחאי דבר חדש, ומתעסק קצת ברעיון של לא יגרוך רע, כנקודת יסוד של מחשבה, דהיינו שבעולם הצילות אין קליפות, ולכן היה קשה לרבי שמעון בר יוחאי, מדוע מדברים על נהר יוצא מעדן בעולם הצילות. כי אם הוא יוצא מעדן, אז זה לא מתאים לעולם הצילות, כי אם הוא יוצא מתוך הגן, אז זה קצת קשה. מכיוון שאז הוא יוצא מהמוכין דחסדים, יוצא מבינה, ובעולם הבריאה יש קליפות. לכן מפרש את זה דווקא לעולם הבריאה. אומר ככה באות רש נ"ו, דבר אחר ונער יוצא מעדן, בוודאי לאלה בעץ חיים, תמן לת קליפין נוחרין, הדעות הכתיב לו אגרוך רע, אבל בעץ דלתתה אית קליפין נוחרין ודאי, ויהיו נטוע בגינתה דעדן דזיר אנפין, דיהו חנוך, מתת. דגן עדן דלאלה דקות שבריחו, לת תמן ארתומה. למהווה תמן נפתול ויקש, ובגין דה ונהר יוצא וגומר, ויחילנה לממר במתת, יוצא מעדן, מעידון דילי, להשקוט את הגן. גן דילי, פרדס דילי, דתמן עלו בין עזי ובין זומה ואלישה, וקליפין דילי, מסית רעדה טוב ומסית רעדה רע, ודה איסור ויתר, כאשר הוא פסול, תומעה ותארה. אבל רק בגן עדן, לעולם בריאה, לא בעדן, לא בגן עדן דעולם הצילות. נראה עוד רש נ"ו הסולם. תודה רבה. פירוש אחר על הכתוב, ונער יוצא מעדן, הוא כי ודאי הוא שבעץ החיים העליון, דהיינו בזירן פין דהצילות, אין שם קליפות זרות. אז זה יסוד. וזה שכתוב, כדי להסביר את היסוד הזה, לא יגורך רע. יגורך, הכוונה יגור אצלך, מהלשון אצלו, בעולם הצילות, אין שם רע. כי הקליפות מתחילות בעולם הבריאה שמתחת הצילות. אבל בעץ דלתתה, בעץ התחתון, אית קליפין נוחרין ודאי. יש קליפות, ודאי, ויהיו נטוע בגן עדן דזיר אנפין. דזעיר אפין, דהיר הוא חנוך. מתת, או חנוך או מתת, כך הוא נקרא. אומר אבל בעת שלמטה עברנו לעמוד רשיותת, דהיינו שבעולם הבריאה יש קליפות זרות ודאי. ועץ הזה נטוע בגן עדן שלמטה, דהיינו זעיר אנפין דבריאה. והעץ אשר שם, בעולם הבריאה, נקרא חנוך או מתת. כי בגן עדן העליון של הקדוש ברוך הוא, דהיינו בגן עדן דאצילות, שהוא אומר של הקדוש ברוך הוא, הכוונה של זירן פין דאצילות, שזה עץ חיים, אין שם קליפות שיש שם נפתל ויקש. ועל כן נאמר עליו ונהר יוצא מעדן, וגומר, מה זה על כן נאמר עליו? עליו הכוונה היא על העץ של חנוך או מתת, העץ של בריאה. עליו נאמר יוצא מעדן, היינו שיוצא מהעידון שלו, שמוכין דאמא, כי הבינה נקראת עדן. למה הוא יוצא? להשקוט את הגן, היינו גן של מתת, פרדס שלו, כלומר מלכות דבריאה. זה נקרא גן דמתת, כי מתת הוא זיר אנפין דבריאה, קוראים לו גם חנוך, הוא הבחינה הזאת, והפרדס או הגן שלו הוא בחינת מלכות. ששם נכנסו בין עזי ובין זומה
ואחר, אלישע בן אבויה. והקליפות של מתת הם טוב מצד זה ורע מצד זה. וזהו שיש בתורה איסור ויתר, כאשר הוא פסול, תומה ותר. משמע שיש תורה דה אצילות, ששם אנחנו אומרים כל שמותיו של הקדוש ברוך הוא, הם כל התורה כולה שמותיו של הקדוש ברוך הוא. ועל זה שאלנו לו פעם שאלה, אם אנחנו אומרים שהתורה היא תורת אמת, אנחנו חייבים לומר שמתכוונים לתורת אצילות. כי באמת אין רע. רע יש בעולמות בריאה, יצירה ועשייה. אבל אם התורה משויכת לעולם אצילות, אז אין בה רע. אז איך אנחנו רואים רע בתורה? ואם אנחנו כן רוצים לומר שהיא עולם אצילות, אז איך נבין אותה לפי הפשט הכתוב? הרי כתוב בתורה אתון וחמור וכל מיני דברים לא יפים. האם נגיד שזה שמותיו של הקדוש ברוך הוא? ודאי לא ייתכן. אם כך, אנחנו צריכים להבדיל. יש תורה שהיא תורת אמת, היא תורת האצילות, שהיא תורה שלמה בכל המובנים. ויש תורה שמונחת בעולמות בריאה, יצירה ועשייה, שהיא רק באה מלוחות שניות ולא מלוחות ראשונות. היא לא אבני שיש טהור שעליו אמר רבי עקיבא, לא לומר שם מים מים. אלא זו תורה שיש בה טוב ורע. פירוש. כי הוקשה לו לרבי שמעון על הכתוב ונהר יוצא, שמפרש כמו שביארו אולי. שנהר הוא זירן פין דה אצילות, ועדנו עם העילה עם הדה אצילות. אז אם נהר יוצא מעם העילה, וזירן פין יוצא שנהר הוא זירן פין דה אצילות, אז אם הוא יוצא, הוא משואל, איך הכתוב אומר, יוצא מעדן, שפרשו יוצא מהמוכין די עם העילה. הרי באצילות אין קליפות שיעקבו שם מערת המוכין, עד שיתכן לומר על הזירן פין שהוא יוצא ונבדל מעם העילה. כי מה שמבדיל אותו מעם העילה זה קליפות. אז איך אני יכול להגיד שהוא נבדל מעם העילה? הרי אין שם קליפות. ולפיכך, ברש רבי שמעון, אשר נהר, הוא לא זירן פין דה אצילות, אלא מי הוא? זירן פין דה בריאה. ואיך הוא נקרא? מתת. שהוא למטה מפרסד האצילות, שכבר ייתכן פה קליפות להפרידו מהאצילות, ועומד בגן עדן דה בריאה להשקוט אותה. את מי אותה? את המלכות שהיא נקראת הגן, עדן, שמקבל את העדן מזירן פין דה בריאה. ועל כן אומר הכתוב, ונהר דהיינו מתת, יוצא מעדן, היינו מגן עדן העליון, שהוא מלכות דה אצילות. כי יצא ונפרד ממנה, הוא בא לבריאה, בכדי להשקוט את הגן. שהיא גן עדן דה בריאה, מלכות דה בריאה, המכונה פרדס, ששם נכנסו בנזי וכו'. אם הם היו נכנסים למלכות דה אצילות, לגן עדן דה אצילות, אז ודאי לא היו ניזוקים, אבל הם נכנסו לגן עדן דה בריאה, ששם יש קליפה, ולכן שם יכולים להיפגים. צריכים להבין מה זה בנהר יוצא מעדן. הרי אם יש נהר בו יוצא מעדן כדי להשקוט את הגן, אז לכאורה זה דבר טוב, אחרת מי ישקה את הגן? מצד שני, אם הוא יוצא מעדן, אז הוא יוצא מהעידון, מעידונו של עולם, ואז זה מראה על פחיתות ועל חיסרון. אין פחיתות בלי קליפות. ולכן אומר, אתה צריך לראות איך אתה תופס את המקום הזה שנקרא עולם הצילות, שנקרא אצלו. האם כדבר חסר או כדבר שלם? אם אתה תופס אותו כדבר שלם, אז לא ייתכן שזה נמצא בעולם הצילות. אותו נהר שיצא מעדן. אלא הוא יצא מהצילות, הוא בא לזירן פין דה בריאה שהוא מתת, וממנו ניתן למלכות דה בריאה. גם זה קצת קשה. הוא מיד שואל, אחד הזקנים, שאלה את רבי שמעון על הפירוש שלו. רבי שמעון, נראה את התשובה, נראה גם את התשובה של רבי שמעון לאותו זקן. קם חד סבא ואמר, רבי רבי, אחי הוא ודאי, אבל עץ חיים, לא יתקראיהו, אלא אחה, הוא רז עדי מילה ויצר. חד יצירה דה טוב, וחד יצירה דה רע. דה, יהיו עץ הדה טוב ורע. עץ, דה אדם, זהירה מסדרת החיים הנה. או מסדרת אמות המיני.
תמן בית יצירות אלי דיינו ניסור ויתר ועלי יתמר ויצר השם אלוקים את האדם רשנון זין קם זקן אחד ואמר לרבי שמעון רבי רבי כן הוא בוודאי אשר אין קליפות באצילות זה ודאי עם היסוד הזה אני יכול להסכים אלא בבריאה אבל מה שפירשנו שמדת הוא עץ חיים זה קשה למה? אומר אבל מתת לא נקרא עץ חיים שתמה עליו על הפירוש לכאורה כמו שהבין את רבי שמעון שתמה עליו אם תפרש את הגן שבה כתוב על גן עדן דבריאה אם ככה איך תפרש את הכתוב ועץ החיים בתוך הגן כי אם כתוב ועץ החיים בתוך הגן ואתה אמרת שגן זה מלכות דבריאה אז איפה צריך להיות? בתוך בריאה. הרי בגן זה בריאה אין שם עץ החיים. הוא מתתנו עץ החיים, שהרי יש בו טוב ורב, ובעץ החיים כולו טוב. אז לא ייתכן שמדבר בעולמות בריאה, יצירה ועשייה. אז יש לנו פה בעיה. אם מדבר באצילות, לא ברור למה נער יצרה מעדן, כי אין שם קליפות שיפרידו אותו מעדן. אם אנחנו מדברים על זה שזה בעולם הבריאה, כמו שאמר רבי שמעון, בעל זקן ושואל, הרי אין עץ חיים בגן, והרי כתוב, בבריאה אין עץ חיים, והרי כתוב, ועץ החיים בתוך הגן. אז אם ככה, אם אני אומר בתוך הגן עץ חיים, אז זה חייב להיות אצילות. אז איך אתה מפרש לי את זה על בריאה? כן? השאלה היא, כשאומרים גן עדן, למה הכוונה? האם לבריאה או לאצילות? אם נגיד שזה לאצילות, אז איך כתוב שם שמשם ייפרד? כי אין פירוד באצילות. אם נגיד שזה בבריאה, כתוב ועץ החיים בתוך הגן. והרי אין עץ חיים בבריאה. אז לכאורה יש לנו שני דברים. שסותרים זה, זה שתי הבנות יסוד, שסותרות זו את זו. אז זה מה שהוא שואל. אלא סוד הדבר כך. ויצר שכתוב, עם בית יודין יורה בית יצירות. פירשנו את ויצר בפעם הקודמת באופן אחר. הוא אומר, אפשר ללמוד מהמילה ויצר, בית יצירות. אחת יצירת הטוב ואחת יצירת הרע. והיינו עץ הדעת, טוב ורע, שיש בו יצירות הללו. עץ, זהו, עץ הדעת הוא אדם הקטן. מה זה קטן? אנחנו עוברים לעמוד קוף, רש קף, סליחה. כלומר, מה זה עץ הדעת הוא אדם קטן? כלומר, בעת שיש לו מוחין זה קטנות. שאז ממנו... ממנו צד המוות וממנו צד החיים. שם איסור ויתר, כלומר, האיסור מביא מוות, והיתר הוא חיים. שימו לב, הוא לא אומר הוא חיים, הוא מביא חיים, אלא הוא חיים. כי שניים אלו נמשכים במוחין דקדות של האדם, ששם הם מוות יצירות שלו. ועל כן נקרא עץ הדעת טוב ורע. ועל כן נאמר עליו, ויצר עם בית יהודים. ועל האדם זה דקטנות נאמר ויצר השם אלוקים את האדם אז מה הוא מפרש לנו פה? אומר מה שכתוב ויצר אלה בית הבחינות של טוב ורע שיש באדם אבל מה פירש? לכאורה הוא לא הסביר לי לפי זה אם מדובר בגן עדן שבאצילות או שמדובר בגן עדן שבבריאה. הוא רק הסביר לי איך נברא עם בית יודין ואיך זה קשור לאדם. קצת אפשר לומר אולי ממה שאמר לפני כן,
אחת, בית היהודים, אחת יצירת הטוב ואחת יצירת הרע. אבל אם אני מפרש את זה כבר בעולם הבריאה, חציו טוב וחציו רע, או יש חלק גם רע בו, אז זה לא עונה לי על מה שאמרנו שהוא נפרד, שהוא נמצא בעולם הצילות כי יש שם עץ חיים. זה לא מסביר את ה... זה לא נותן תשובה לסבא. עדיין לא. הלאה. עוד רש נון חט. ואי פר בה פעם נשמעת חיים, דה שכינת העילה, עדן, טיובת, ועלה התמרבץ החיים בתוך הגן, דה עמוד עדה המצאת. הגן, שכינת, תתה, תלת קיטרינינו נשמעת. תלת קיטרינינו, נשמעת רוחה, נפשה לגבי. ובהון, ואי האדם לנפש חיה. זירו, מפיו ממש. התקרה לשכינת, דהי נשמעת חיים. מיד אמר מילין, אילן, סליק לילה, אמר רבי שמעון, חבריה, בוודאי, מה לך אהבה? בוודאי, סמיכית לענה מכל אתר. נראה את הסולם. אומר כך, נשמת חיים היא משכינה עליונה, הנקראת עדן ונקראת תשובה. פירוש, שבית מצבים מובא בכתוב הזה, ויצר את האדם, ויצר השם אלוקים את האדם. מצב א' זה מצב של מוחין של קטנות. ועליו נאמר ויצר השם אלוקים את האדם, אפר מן האדמה, שהיא מבחינת הצדה טוב ורע, והיצר יורה בית יצירות, טוב ורע כנגד, כנל בדיבור הסמוך. אז המצב הראשון שהוא ברא את האדם הוא בקטנות. יש לשים לב שהקטנות היא שורש לקליפות או אי קליפות בהמשך. בית הוא המצב של מוחין דגלות. ועליו נאמר, מה זה מוחין דגלות? והיפך, בהפעם נשמת חיים. כי אור הבינה שנקרא נשמה, היא השכינה העליונה, נקראת נשמת חיים. ואור הבינה הוא מוכין דגדלות, והוא הנקרא בכתוב בשם עדן. ועליו נאמר, המוכין, מה הוא אומר? זה לא מסתדר. ועל האדם זה מוכן לגדלות נאמר, ועץ החיים בתוך הגן. כי בגדלות נקרא עץ חיים, ובחינת עמוד עדי אמצעית, עדיין עוזירן פנדה הצילות. הגן, שכינה תחתונה, ונמצאו אליו ג' קשרים. הנקראים נשמה, רוח נפש. כי משכינה עליונה נמצא נשמה, ומזירן פנדה הצילות נעשה לו רוח, ומהגן שאמרו שכינת התחתונה נעשה לו נפש. יוצא עם כך, שהאדם זה מוכן דגדלות, הוא רוצה לקבל את הגדלות הזאת מהעליון שלו. ואת הנשמה שהוא מקבל מהעליון, רוצה לומר שכשאותו בחינה, אותה מתת נמצא בעולם הבריאה, אז הוא מקבל את המוכרין מהזירן. אז אם זירן מבקטנות, אז הוא לא יכול לקבל את האור הזה, אלא רק שהוא בגדלות. ובהם דהיינו, אם הנשמה רוח נפש, שזה מצב של עיבור, היא נקרא בגדלות, היה אדם לנפש חיה. שהוא נקרא מפיו ממש כלפי השכינה שהיא נשמת חיים. כלומר,
כשאתה ייתכן הכתוב ויפר בעבר, שכביכול נפר בפיו ממש לאפיו של אדם הראשון. כי נשמת חיים, היינו אור השכינה הילה ושפע זור של השכינה, שהיא גם כן נמשך, שפיו של הזירנפין, כלומר שהמוכין דיגר, מושפעים תמיד מפדר ראש, שהוא סוד המלכות של ראש כנודה. ועל כן נאמר ויפח וגומר, דהיינו דרך פה, ויפח באפה ונשמת חיים, דרך פה, פירוש. כי זה מתרץ, או מתורץ כתוב פה, אבל צריך להיות מתרץ, קושיית רבי שמעון. שקשה, איך אומר הכתוב? שיש לנו זירנפין, או יש לנו יציאה ופירוד בעולם הצילות. ומצד שני, אומר שעץ חיים לא יכול להיות בבריאה אם אתה מדבר איתי על בריאה. אז זה מסביר. אם זה מתרץ קושיית רשבי, שיקשה, איך אומר הכתוב על זירנפין, הצילות ונער יוצא מעדן. מה הבעיה להגיד ונער יוצא מעדן? אלא אלא שאין קליפות באצילות. ומשם ייפרד. אז לכאורה איך ייפרד? אז זה נראה לא ברור אם הוא לא יכול להיפרד. מאחר שאין שום קליפות באצילות שיפרידו את הזירנפין מבינה, עד שהכתוב יאמר ומשם ייפרד כנל. ועל זה תראה את הסבא שהכתוב כאי על האדם הראשון שיש לו בית מצבים. דהיינו היא לא עומדת בפני עצמה. לא נקודות, לא הפרסה, אלא הפרסה אולי כן, אבל האדם הראשון הוא פנימיות העולמות, ובזכותו זזים אותם עולמות. אז על זה מה הוא מתרץ? שזה הולך על אדם הראשון שיש לו בית מצבים. מצב קטנות ומצב גדלות. אנחנו כבר מכירים את המצבים הללו. מצב קטנות נאמר עליו ויצר עם שני יהודים שהוא סוד בית יצירות טוב ורע. ואז נמצא האדם בביאה בין הקליפות ונקרא יצדה טוב ורע. שואלת על המקום הזה מתת או חנוך. ועל מצב הזה מרמז זה כתוב ונער יוצא מעדן. אם כן, על מה מרמז זה כתוב? על עולם הבריאה. ועל מצב הזה, סליחה, שאז יצא נער שהוא סוד האדם, מהצילות שנקרא עדן, אין לו למוד הפירות, אני אקרא הביאה. מה שהכתוב אומר, הוא עץ החיים בתוך הגן, קי, על מצב הגדלות של האדם, שכולה נשמת רוח נפש, מהצילות. עוד פעם, מה שהכתוב אומר בעץ חיים בתוך הגן, קי על מצב הגדלות של אדם שכונן לשמה רוח נפש מהצילות, כי אז עולה הצילות, עולה הצילות ומלביש את הזירנפין, נקרא עץ חיים. דיינו עולה, המדרגה הזאת של ביה על עולם הצילות. כי תחתון המלביש לעליון נעשה כמו, ואז היה נמצא אדם בגן עדן של הצילות, מיד אחר שאמר דברים אלו, נסתלק לו למעלה. לכאורה היה, אמר תשובות נפלאות, אותו ניצוץ, אותו בחינה שבא לרבי שמעון בר יוחאי. אבל מיד כשסיים לדבר, הסתלק. אמר רבי שמעון, חבריה, ודאי שהיה מלאך, אותו אחד שבא אלינו. ומכל מקום, יש לנו סימוכים בוודאי, על מה שאמר, כי הרי אפשר לשמוע לכל אחד. פירוש, כי רבי שמעון בהר הכתוב ועץ החיים בתוך הגן. על גמר תיקון.
ולפיכך לא היה צריך הסבא להקשות עליו. למה? כי הוא לא מדבר על עולם בריאה של זמן תיקון. עולם בריאה של גמר תיקון, גם אין שם קליפות. כי יבולע מוות לנצח. כי הכתוב אינר יוצא מעדן, הערי בשיטה אלפי שני, שז מתת בבחינת טוב ורע, והכתוב בעץ החיים תוך הגן, הערי בגמר תיקון. שז ישוב ביה, וכן מתת להיות הצילות, ויהיה אז מתת בבחינת עץ החיים, כיוון שראה רבי שמעון שהסבא לא הבין זה, ידע שמלאך הוא. כי המלאכים אין להם השגה בעתיד להיות בגמר התיקון. מדוע? למה הם לא צריכים את זה? התשובה היא לא. מכיוון שהם לא צריכים לקבל את ההטבה שלמה, הם באים לעשות תפקיד מסוים וזה הכל. כיוון שרק הקדוש ברוך הוא שהסבא לא הבין אותו, ידע שמלאך הוא, כי המלאכים אין להם השגה בעתיד להיות בגמר התיקון. כמו שנתבהר לעיל, התיקון כמו שאמרו חז"ל בביאור הכתוב, כעת יאמר ליעקב ולישראל, מה פעל כל שאז בגמר התיקון תוגדל השגת ישראל והשגת המלאכים. למרות שאנחנו חושבים, ככה נדמה לנו, שמלאכים הם דבר שאדם לא יכול להגיע אליו, זה דבר לא נכון. אדם יותר גדול ממלאך, כי למלאך יש רק רצון להשפיע באופן כללי ולנברא רצון לקבל. אז המלאכים ישאלו לישראל, מה פעל כל ואתה המוקיע מאציל, תיקן דלת העולמות הביאה בכל הצורך עד שיוכלו ישראל לגמור התיקון. אומנם אז ישראל כמובילים, הם לימדו את העם. וצריך ללמד את העם, את כל אחד מישראל, את כל אחד מהרצונות שלנו, שהשותפות האמיתית עם הבורא, שאנחנו נמסור את עצמנו. אמנם מבחינת גמר התיקון עצמו לא עשה כלום. בואו כמו שאמרו חז"ל על הכתוב, עמי אתם, עמי אתם בשותפות. אני התחלתי עולמות, ואתם גומרים אותם. ולפיכך גם המלאכים, אין בהם משהו מבחינת גמר התיקון. ואינם משיגים מזה כלום. ואינם צריכים בעניין זה לשאול לישראל מה פעל כל. ועל כן מתוך שראה רבי שמעון, שלא ידע ליישב המקראות של ועץ החיים, על גמר התיקון, הבין שהוא מלאך, שאין לו השגה שם, אלא על מה הוא פירש את זה? פירש את זה על עולם בריאה. אבל לא היה, היה לו, רבי שמעון פירש את זה על עולם בריאה, אבל היה לו קשה. השאלה של הזקן, של הסבא, היה, איך אתה אומר את זה על עולם בריאה? מצד שני, אתה אומר, עץ החיים שם בתוך הגן. על זה יש לו תשובה, שמדובר על גמר התיקון. וכל המחלוקת, היא צריכה להיות מיושבת כאשר נדבר על זה בגמר תיקון. ועם כל זה אמר, כלומר, שלא לבד שהסבא לא סתר לדבריו, אלא אלא עוד נמצא סייעת מדבריו לדברי רבי שמעון. מה הסיוע? כי לפי הסבא כאן כתוב אינה יוצא מעדן על שעת הקטנות, והכתוב ועץ חיים בתוך הגן על שעת הגדלות. אז כן הסבא פירש את זה לפי קטנות וגדלות. רבי שמעון אמר בריאה, ואמר שלא יכול להיות פירוד והצילות. אז רבי שמעון אמר בריאה, והסבא שאל אותו איך יכול להיות בריאה, אלא אולי קטנות וגדלות צריך לפרש. אז הוא אומר הסבא שזה מלאך, קטנות בקביעות וגדלות בעלייה. והוא דומה לדברי רבי שמעון שפרש את הכתוב בין הארץ ומדן על שתי שיטה אלפי שני, שהביאה בקטנות ובפירודה.
בפירוד המאצילות, בכתוב עץ חיים בתוך הגן, על גמר התיקון מדבר. ולכן זה לא בעיה שנגיד שהוא בבריאה, אבל בגמר תיקון. שהביאה ישוב לאצילות ולבחינת גדלות, הרי שדברי הסבא דמשפטים, סליחה, דברי הסבא דומים לדברי רבי שמעון, ויש סימוכים לדבריו. מה הסימוכים לדבריו? שבגמר תיקון זה ככה, אבל שלא בגמר תיקון הוא צודק. לא בגמר תיקון באמת אפשר להבין את עניין עץ חיים אשר בתוך הגן. לא בחינת חסדים מחוסים. מה? עץ חיים זה לא בחינת חסדים מחוסים. זה ועץ... זירנפין זה אצילות. מה? זה זירנפין זה אצילות. למה מייחסים אותו? כי אין בו קליפות בכלל. לא רוצים להגיד שמייחסים אותו לגמר תיקון, אלא כאשר הוא נמצא במקום במקום בריאה, אז לא כתוב שנמצא במקום בריאה, כתוב שאת חיים, שאת החיים אור חוכמה נותנים באצילות, ודרכו מקבלים גם אור חוכמה אחר כך. איך עץ חיים? ודאי. חיים זה חוכמה. דרכו וחי לעולם, ואכל וחי לעולם. ממנו מקבלים את החוכמה האלאית, רק הוא לא נותן אותה, אלא בינתיים חסדים מחוסים. שאלה ראשונה. כיצד נסביר רבי שמעון את נהר יוצא מעדן ומה קשה לו בהסבר הקודם? שאלה שנייה, מה הקושיה שמקשה הסבא על רבי שמעון? שאלה שלישית, כיצד מתיישבים פירוש הסבא ופירוש רבי שמעון? עד כאן היום.